Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I gotta do. Life's too short. חברים, כולם שלום רב, שמי מיכאל וזה סרט איך אפשר ליישר קירות סלש תקרה על ידי שפכטל אמריקאי. קודם כל חשוב לציין שחומר שפכטל הוא לא נועד לעשות ישר. שפכטל נועד לעשות חלק, והעבודה של שפכטליסט היא גם לעשות חלק, לא ישר. לעשות ישר זה עבודה של טייח או של אנשי גבס. אנשי גבס צריכים לבנות הכל ישר, וטייחים גם צריכים לעשות טיח הכל ישר. טיח זה חומר שאפשר לעשות שכבות עבות, וזה עבודה של טייחים לעשות ישר, לא של שפכטליסט. העבודה של שפכטליסט לעשות חלק. אבל אין מה לעשות, לפעמים יש מקרים שאנחנו מקבלים קירות טיח, שהקירות האלה לא ממש ישרים ויש כל מיני שקעים ובליטות וזה נראה כמו רמת הגולן. נגיד במקרים שיש דרישה לעשות שפכטל אמריקאי, אז אפשר גם על ידי שפכטל אמריקאי לעשות לא רק חלק אלא גם לטפל בפגמים מסוימים ולעשות את זה גם ישר. מתי צריך לעשות את זה? נגיד שיש הרבה שמש על קיר מסוים או על תקרה, או שיש איזשהו גוף תאורה מסוים שמעצבים אוהבים לשים וזה אחר כך מהיר על כל הקיר ורואים את כל הפגמים, או שיכול להיות שגם צובעים בצבעים מסוג משי ופוליור וכאלה, גם שם ההכנה צריכה להיות ברמה גבוהה. למה? כי צבעים כאלה הם ישר חושפים את כל הפגמים. אז הבנו שיש הבדל בין ישר וחלק, כי יכול להיות ישר ומחוספס עם טקסטורה, אבל הכל ישר, הכל פלס. ויכול להיות גם רמת הגולן, אבל נוגעים ורמת הגולן הזה הוא מאוד חלק, כמו קליפה של תפוח. אז הבנו שיש הפרדה בין חלק וישר. ישר זה עבודה של טיח וחלק זה עבודה של שפכטל. אבל יש מקרים מסוימים שניתן לעשות יישור יחסי גם על ידי שפכטל אמריקאי. נגיד אם אנחנו ניקח שפכטל אמריקאי אקרילי, אז אפשר לטפל בפגמים ובשקעים עד 3 מילימטר, ואם יש הפרשים עד חצי סנטים, גם בהפרשים כאלה אפשר לטפל, אבל כבר עדיף לקחת שפכטל גבס. שפכטל גבס שהוא שוקע פחות, והוא יכול לתת לנו שכבות יותר עבות. נגיד כמו פיניש A של אורבון, של קנאוף, שפכטל גבס אפשר גם לעשות הפרשים עד חצי סנטים ולטפל בהם. לביצוע עבודה אנחנו צריכים סרגל טייחים, זה סרגל טייחים מאלומיניום של חברת קובלה, אורך 1.5 מטר, יש כאלה גם 3 מטר, 2.5. אפשר גם להביא סרגל ארוך, נגיד אם יש דרישה לעשות ממש כל הקיר פלס, אז אפשר גם להביא סרגל 2.5 מטר, פשוט יהיה כבר יותר קשה לעבוד ולפעמים צריך גם 2 אנשים בשביל לעשות את זה, הכל תלוי בתשתית. האורך הכי אופטימלי בשבילי זה 1.5 מטר, אני עובד על חצי קיר למעלה, אחר כך יורד עובד על חצי קיר למטה, ואחר כך ככה מדלג לקטע הבא, למעלה למטה. עכשיו, אני עובד עם שפכטל אקרילי, רוקבון של נירלט, מורח את השפכטל עם רולר. אם אתם רוצים לסיים כל הסיפור בפחות שכבות, תיקחו חומר אחר, שפכטל גבס שלא שוקע, פיניש A נגיד, אבל שם תצטרכו לעבוד מהר. למה? כי שפכטל גבס מתייבש מהר מאוד, ואחר כך צריך כל הכלים לנקות באופן יסודי בין ערבוב לערבוב. למה? כי אם חלקיק קטן מערבוב קודם מגיע לערבוב חדש, החומר מתייבש מיד. וגם אתם תצטרכו לערבב חומר פר כל קטע. אני פשוט פחות אוהב להתעסק עם הערבובים האלה. אם יש איזשהו הפרש ממש רציני, אז אני פשוט
עושה אותו באופן מקומי עם פינישי, ואחר כך כל השאר אני עושה כבר עם שפכטל אקרילי, רוקבון של נרלט, זה מספיק לי. העיקרון מאוד פשוט, מורחים איזשהו קטע מסוים, אני נגיד תמיד מורח 1.5 מטר על 1.5 מטר, לפי הסרגל, 1.5 מטר על 1.5 מטר, מורח, ואחר כך מנגבים. בניגוף אני שם את הסרגל 90 מעלות יחסית לקיר, ובצורה כזאת גורר אותו, ומנגב הכל. הכוונה פה לא להשאיר חומר בכלל, רק איפה שיש שקעים, שם חומר צריך להישאר. אנחנו מרחנו, ניגבנו, ממש מצמידים. שימו לב, הטכניקה מאוד קלה, למרוח עם רולר ואחר כך לנגב, לשים ככה 90 מעלות ולנגב. זה באמת לא מסובך, זה נראה מסובך אבל זה לא מסובך. סך הכל צריך לשמור על הסרגל שהוא תמיד נמצא 90 מעלות כלפי הקיר. זה נקרא ניגוף, זה לא החלקה, זה מילוי. רק איפה שחומר צריך להישאר, הוא יישאר בכל מיני בורות ובשקעים וכולי. תשימו לב, אם אנחנו מקבלים קיר טיח עקום ואנחנו ניקח מרית כזאת, או מליץ', כן, או מרית כזאת, למרות שהיא גדולה, אבל תשימו לב עליו או ויפח פה 0.3 או 0.4, אני לא זוכר. אנחנו פשוט נחזור על אותה צורה של הטיח. אנחנו פשוט ניקח את הטיח עקום, אנחנו נעשה אותו חלק. הוא יהיה עקום אבל חלק. לכן אנחנו חייבים כלי מספיק ישר וקשיח, שלא ישבור לנו את הצורה, וככה אנחנו נוכל לנגב הכל כמו שצריך. אז ככה חברים, שמתי תאורה מיוחדת לעבודות צבע, ועכשיו אנחנו יכולים לראות כל מיני פגמים, ומטרה של העבודה היא כזאת, רק למלא את החומר איפה שחסר. נגיד יש שקעים פה, שם בסוף הקיר יש כל מיני שקעים. זה טיח גביס לבן, אחרי בונדרול, לא מפריש חול ולא מפריש אבק. אפשר להעביר את היד ככה, היד נקייה, אין אבק וחומר חזק, אחרי בונדרול. אז ככה חברים, מתחילים את העבודה, מורח שפכטל עם רולר, זה רוקבון של נרלט, מדולל ב5% של מים, מעורבב היטב עם המיקסר, מורח בערך קטע 1.5 מטר על 1.5 מטר, ומתחיל למעלה, כי יכול ליפול לנו שפכטל למטה, שאחר כך אנחנו נוכל לנגב אותו. בעצם זה כבר שכבה שנייה שאני מורח ומנגב באופן אופקי. בסוף מפזר עוד פעם את כל החומר היטב על הקטע, קצת מרענן את החומר מחדש ומפזר אותו באופן שווה. ועכשיו עם הסרגל, זווית 90 מעלות, מנגב הכל כמעט עד התקרה. את השאריות שיש על הסרגל אני עכשיו שם בפח נפרד, ואחר כך שאריות האלה של החומר אני ממחזר. ועכשיו את הקטע שנשארה מהתקרה אני מנגב כלפי מטה. ועכשיו יורד למטה ומסיים את החצי קטע השני, מאזור הרצפה עד אמצע קיר. Lights,
ובסוף עוד פעם מפזר את החומר באופן שווה על כל הקטע וגם טיפה מרענן אותו. כי חומר לאט לאט מתחיל להתייבש. ועכשיו מרצפה כלפי מעלה מנגב הכל. כמובן את השאריות אני זורק בפח נקי חדש, אחר כך מוסיף טיפה מים ועוד פעם משתמש בחומר הזה. לא זורק אותו, ממחזר אותו. אין סיבה לזרוק את החומר. כל פעם שמסיימים את הקטע, חשוב לנגב את הסרגל עם הסמרטוט, שסרגל יהיה נקי, שיגלוש חלק על החומר בקטע הבא. ועכשיו מדלק לקטע הבא של הקיר, ועושה אותו דבר. מתחיל למעלה, מורח בערך קטע 1.5 על 1.5 מטר. ומנגב את החומר מלמטה כמעט עד התקרה, ואחר כך מהתקרה כלפי מטה מה שנשאר. מנגב כלפי מטה למעלה ומחבר את הקטע עם הקטע שמרחתי מקודם. ובסוף עכשיו עושה גם פינות. פינות בדרך כלל אני עושה עם המרית. אם יש צורך לאשר פינות, אפשר לאשר פינות גם עם סרגל. פשוט פינות עדיף לעשות עם שפכטל גביס, כי פינות בדרך כלל עקומות, אז עדיף להשתמש בשפכטל גביס או אפילו בטיח גביס. פה אני מדגים איך אפשר לאשר פינה עם סרגל תייחים, שמים חומר בתוך הפינה ואחר כך גם ככה סרגל 90 מעלות, מנגבים את החומר ומושכים אותו לכיוון הקיר. כנ"ל בין תקרה לקיר עובר עם המרית. בין השכבות חשוב לעבור עם מרית קשיחה נקייה ולגרד כל מיני שריטות, חפיפות, להעיף כל מיני פירורים שלא יגיעו לשכבה חדשה של שפכטל שאנחנו הולכים למרוח. עכשיו אני מורח שכבה אנכית. ושכבה אנכית אני מתחיל למרוח מהפינה, שם חומר בפינה ועם הסרגל מושך מהפינה ועל הדרך מאשר את הפינה. במידה וחסר חומר, אתם יכולים להוסיף עוד חומר. ועכשיו מורח קטע בערך 1.5 מטר על 1.5 מטר, כמו בשכבה קודמת. אבל אני הולך לנגב אותה באופן אנכי. סרגל 90 מעלות כלפי הקיר ומושך כלפי קטע שמרחתי מקודם.
יש פה מחסור רציני של חומר, קיר מאוד עקום, אז אני מוסיף עוד פעם חומר. אם יש לכם איזשהו בור או שקע, יש שתי אופציות, או שלהוסיף מיד את החומר, רטוב על רטוב, ולנגב, או שלחכות לייבוש מלא ולהוסיף. ומוסיף שכבה דקה על הכל בשביל לרענן את החומר שהסרגל יגלוש בקלות. עדיין יש לי שם מחסור של החומר, את המחסור הזה השלמתי אחרי ייבוש מלא. ועכשיו למטה מורח קטע ומושך כלפי הפינה שמרחתי מקודם. בסך הכל אני עשיתי פה 4 שכבות. 2 שכבות ניגבתי באופן הופכי ו2 שכבות באופן אנכי. בסך הכל 4 שכבות. בדרך כלל שכבה ראשונה באופן הופכי או אנכי היא שכבה יותר קשה מכיוון שיש הרבה מילואים. השכבה השנייה רצה יותר קל. בסוף חשוב לעבור עם הסרגל ולבדוק את הקיר, אם יש איפשהו מחסור של חומר, ובמידת הצורך ניתן להוסיף עוד שכבה. כמה שכבות לעשות אתם צריכים להחליט. אתם עושים בדיקה עם סרגל ומחליטים אם צריך לעשות שכבה נוספת או לא. חברים, אז סיימנו את העבודה עם הסרגל, ועכשיו קיבלנו קיר די ישר. יש כל מיני הפרשים קטנים של מילימטר, חצי מילימטר פה ושם, אבל זה לא מה שהיה. מה שהיה פה לפני זה חבל על הזמן, ראיתם, זה גם היה עקום וזה גם היה פשוט, זה היה נראה כמו אספלט. עכשיו יש לנו משטח ישר, אבל לא חלק. כי כל העבודה שעשינו זה בשביל ליישר, זה לא בשביל לעשות את זה חלק. עכשיו בשביל לעשות את זה חלק, אנחנו צריכים לקחת ולחתוך כל מיני גרדים, להעיף כל מיני פירורים, ולעשות שכבה דקה, עדינה, שכבת פיניש אחרונה של שפכטל, רק בשביל למלא פה כל מיני סריטות וכל מיני כאלה. אני אעשה את זה עם המרית כזאת, אני אעשה על זה גם סרט, אני חושב שיש לי כמה טיפים שאני יכול לתת גם שם. אני פשוט לא רציתי לערבב החלקה ואישור באותו סרט, סרט אחד אישור, סרט אחר החלקה. שתי דברים שונים לגמרי. וכמובן אחר כך לתת שיוף, וזה יהיה כבר מוכן לצבע. חברים, אז אם אהבתם את הסרט תשימו לייק, אם יש לכם שאלות ניתן לשאול אותן בתגובות מתחת לוידאו, תירשמו לערוץ כמנוי, זה לא עולה כסף. תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות. Just don't be ignored.